אתמול בלילה חלמתי שאני עוקב אחרי הצל שלי אל מחוץ למערה. וכמו באותו משל ישן, רגליי הכבולות בשלשלאות הובילו אותי אל השמש והמדבר. כדברי אותו פילוסוף מקולל, אני ממשיך והולך, עובר עוד השתקפות ועוד צל. הולך אל עבר קו המים, שם אני מקווה שאמצא משהו אמיתי. השמש מרצדת על המים והמנגינה ממשיכה לצרוב את נשמתי וקוראת לי להסתכל למעלה. אני בוהה בצעדים של אלה שעברו כאן לפניי ולא חזרו. אבל המנגינה קוראת לי להרים את מבטי מעלה, אל השמש. ואני אומר לו, הלוואי ורק תיתן לי פעם אחת לראות מהו צל ומהי אמת. אני מוכן להתעבר, רק תאפשר לי פעם אחת. אתמול בלילה חלמתי שאני עוקב אחרי הצל שלי אל מחוץ למערה. אבל זה היה רק חלום. אני ממשיך לנוע ממערה קטנה למערה גדולה, ממערה גדולה למערה קטנה.